שם מכתובים, מכתב טס, דפי טס, מצד שמאל, דרך זו אנחנו חיים את המלחמה התמידית, דרך שירוש שנותן, שדווקא השפלות, שאדם עובר, שמה זה עבוד שלו. הגדלות של בן אדם זה נמדד בשפלות שלו. הגדלות של בן אדם זה שלא רק בגדלות, בגדלות אתה נכנס לגאווה, אנחנו לא יודעים לבחון אם אתה בחנוע או שאתה בגאווה. אתה יכול לבחון אולי בחברים. אבל בשפלות שם אפשר לבחון מיד, בלי אף אחד לראות אם אתה לחוץ או שאתה חי בבן שלנו. מי שחי בבן שלנו, שם זה הגדלות של בן אדם שמחה את הבן שלנו בשפלות שלו. אז מילא אז יכול להיות רוצה ושואף. רוצה זה נקרא תמיד שאתה רץ כביכול לקדוש ברוך הוא, הולך לך מהחיים. ושואף זה נקרא שהתרחקת מהיעד שלך שהיא תרצה להגיע. בדרך כלל רוצה ושואף גורם לבן אדם לחיות גאווה, ידעות גאווה, ידעות כזה. איזה רוצה, כמינשטיין זה עד האדם, איזה שואף. זה סוב בדיכאון, אי אפשר להתקרב אליו. ושהם צריכים לשים בוסם באף בשביל להתקרב אליהם. דרך היחזה זה דרך שגם ברוצה, גם בשואף, אתה נמצא בגדלס, זה נקרא בשיפלס, שזה הגדלס. שרוצה, אתה יודע, שכמו שקדוש ברוך נתן לך, אתה רוצה יכולת להסתכל לך. זאת אומרת, זה לא אתה פסיותר ממישהו אחר. וגם בשואף זה בא לחזק לך את האמונה שקדוש ברוך רוצה שתחיה איתו, אז כל פעם, באיזה מצב שאדם לא יהיה, הוא תמיד יכניס את זה לעבוד. אז דרך זו אנחנו חיים את המלחמה התמידית. אדם כל הזמן במלחמה, אין מצב סטטי. חלום גלט, כן, הוא עזה, מדרוזי ויסנו. המלחמה הזאת זה במוח, זה לא משנה מה יש לו ומה אין לך. תמיד יהיה את המלחמה, לא בגלל שחסר לך משהו, זה הדרך שקדוש ברוך הוא שם את העולם. בכל דבר יש את הרוצה, יש את השואף. את הרוצה ושואף, היה מגדיר את זה כמו שאדם נכנס לחתונה, הוא רואה חבר טוב, נחייך עליו, מבסוט. פתאום רואה חבר איזה משפוך, לא רוצה להסתכל עליו, רואה איזה פסחי מטסים חדות, ואופס, ואדמת. וככה זה כמו רכבת הרים. וברגע שאתה חי, לא נשלם, זה שמסתכל זה לא אתה, וזה שלא מסתכל בא לראות לך שזה מי שמסתכל זה לא יש להם. בקיצור, אתה כל הזמן נמצא בעבוד. אז החי סוצר, שואף, תמיד אדם נמצא בפחדים, פחדים הוא ישיג את האופטוס, לא ישיג את האופטוס. הוא היה צריך לחתן ביום רביעי, מתי אתה מחתן? יום רביעי, יום חמישי, יום רביעי, אחר זה יום רביעי. אז אתה מחתן יום רביעי, לא יודע, כן יהיה, לא יהיה, כן, מה זה עושה. אתה מוכן לא חלקות בידי מית, נעתת והשתת, זה בזיר שגלוק טויר הן, לפי טוב שיים פאי, זה אוי סי ספס, שיים פאי טוב. הוא שייטן דפוסק ספס, ספס לא ידעת, שי טוב שיים פאי, אז מגמור מה ידע אין הווייסט, שגלוק טויר בן בזיר ש... סול שם, וסול שם, פל אין הקלט, טויר בן פאי, אז אתה אומר, אתם צריכים מצב שלא ידעתי. תמיד מלחמות, תמיד פחדים, תמיד סכנות, שלא ניפל חס ושולם ברשת היצר. ופח שתמון רגליים. אבל מלחמתנו, המלחמה זה לא להגיע לשלמות שאני מחכה לשלמות, להגיע לשלמות שאני צריך לקרות עם הרבון שלהם. להגיע לאוי סנדאגה של אלו שהכיר את עצמנו. השיג השלימות שם כשלימות הבורים. אם יש לי איזה כן שלימות, זה לא השלימות שלי, זה השלימות של הרבון שלהם. היחידי שזה שלימות בעולם, זה מלך שהשולם שלו. רק הקודש ברוך יש את השלימות. למה אין שום שלימות? אם יש איזושהי שלימות, אז מלך שהשולם שלו ירד השלימות. כלל יסור רק נקרא שולמיס, אומר הספסל. מה זה שולמיס? שאנחנו משלימים, אנחנו מתחברים לרבון, אנחנו יודעים שהוא נותן את השלימות. אז כל מה שחסר לנו, הוא משלים לנו. לפעמים חסר לנו משהו טכני, משהו פיזי. לפעמים חסר לנו משהו נפשי. הנפשי הוא מחזק אותנו על ידי החיסרון שחסר לנו.
מכסה על ידי החיסרון הנפשי, ואנחנו מחזקים באמונה, אבל אדם שמאמין לא חסה לו שום דבר. לפעמים הוא נותן לך הכל מה שאתה צריך, גם בגש וגם באופן. אתה צריך להשלים את זה עם, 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 עם חסד. זאת אומרת, אדם צריך להקיב את הרוצה והשוב כל הזמן אחר. זה הביא אויסם לסקש עשרים הנצח. כל זמן שאדם אהב התליה בדובר שכל מה שיש לו זה מגיד שיר ואת אוס מגיד שיר. זה אחת השם שהוא ספקויף מה, זה אוישן, אוס אוישן, ספקויף מה. לא לבאר בזכרן לוחם אוישן, עוד חי. כל אחד דפק בדלת בבית של ביאל הרבה ולרוב גיין. שבו תבוץ ולרוב גיין. משגזים אתם ולרוב גיין, לא, ביאל הרבה לא יכול לדבר. נכנס בתוכו, הסתובב. וכשסים כמי שאמר לי, שאמר, הוא מזהים וזוהי מדין דרבויים שלנו, אז זה המעשה. שבוע אחרי זה הוא גם קיבל את השיטה. זאת אומרת, יעלה בלא משנה באיזה מצב הוא היה, מצב הכי חלש, אבל הקשר שלו היה קשר כל הזמן. מגנים את האסיג, את הלילה, את ההנטרן, צריך אפילו לקנת שוקלן, ירושה בסיקר למעלה, רק לקח את זה ביד, התחיל לבכות כמו ילד קטן. זאת אומרת, כל מה שאחד המשיך לעשות הלאה, מה שעשה קודם, עשה גם אחר כך. ברגע שאתה קשוט עם הנצח, הנצח זה נבחר שהקדוש ברוך נותן לך, הקדוש ברוך נותן לך את הכוח, הקדוש ברוך יוצא למנך אותך לנקודות של הווידה שלא יכולת להגיע לזה רק במצב שאתה נמצא. זאת אומרת, תחתן את הבת שלך, כבר הבריאה שלך כבר ידע בטוב שיין, מתי שהיא נולדה שם, טוב שיין, סמר, משהו כזה, שנולדה, אז ידעו שבשבילה לחתונה צריכים משהו מיוחד, זו נשמה מיוחדת, ושם אני רוצה שאני לבד אהיה בחתונה אצל כל אחד ואחד. מי שבא, הוא בא מהבונן שנולד ולא יגיע. זוהי סיגן תקווסייני להגיע למצוב, או ראי לאדם מה התקווה שלו, ווסר הגודל זה לבן, ווסר הגדלס, הגד לסיין, שיף לזיינר, אדם בדרך כלל לא רוצה לחיות שיפול, רק חי את השלמות שלו, ואז השלמות שלו זה גאווה. אם הוא חי את השפלות שלו, אם יש לו גדלות, וזה הגדלות של הקדוש ברוך הוא, אז אתה בא לתכלס, לתכלס הזה, כמו המצב שהם חי אותו. קושי בדרך הזה זה להיות השפלות. ואדם צריך לעבור מהשפלות. אבל אתם רואים ששם זה מאוד מפחיד. ועדי כך, תספר של פנפיס, בורייני, לא רק אצלי, רק בכל שורש הנפש עם ישראל. ברגע שאתה חי שפלות, זה מתפשט לכל השורשים, לכל מי שנמצא בשורש שלך. עדי כך, נקבון, דוויקוסוי בשלימוס. זה נקרא, דוביק בקודש ברוך, אמרנו אתמול. מה זה דוויקוס בקודש ברוך? בקודש ברוך, יש אורך לבין. קודש ברוך, עד ובמידו ישראל. די שאתה שותק ויודע שכל דבר שמתגלה אצלך זה מתגלה בצורה של מידס. אבל את המידס עצמם אתה לא יכול להשיג אותם רק הפוך על הפוך, עדי כאב, עדי ספיקות, חדים, כל מיני אב ונצח, כן, יראה לזה. אז במילא אתה יודע שהוא נמצא בתוך, וזה השתוקקות הזאת. כשאתה רוצה להגיע לשם, זה השלמות, זה הדוויקוס בשלמות. לא שאני אשטווייקס, הקדוש ברוך הוא, לא אני אשליימס, הקדוש ברוך הוא אשליימס. אני נותן דווייקס בשליימס, אתה אומר כמו חשמל. אתה החשמל מגיע לך, אז אתה מתחבר, אתה מחובר לחשמל עד לפאזה הכי גדול שיש שם ברידי. מי שצריך יותר מתחבר לשלוש פאזות, כל אחד, הקדוש ברוך הוא מגדיל את הפאזה. לפי השפלות שלו, שחסר לו, כך יגדיל אותה. ומי שלא צריך, אז לא נותנים לו שלוש פעמים, שישרוף את הבית שלו, סתם מיותר. להגיע לתכלס שלמוס משיח. מה זה משיח? משיח זה נקרא שבוהו השם למלך על כל הארץ. כרגע, הקדוש ברוך הוא אמר היום לירושלים, אמר שתי כבודו מול העולם, שור סוף שאלם זה לזה, איה הם מקיים כבודו, זה סתם כבודו מול העולם. למה אתה אומר, איי, הם מקיים כבוידו? הוא שמע, כבוידו מול האוילם, האוילם זה נקרא נעלם. אורך חלאו את כבוידו, בארץ יש שם את כבוידו, איזה כבוד יש שם. שם זה נסתר,
את יכול לחשוב שהטבע זה מציאות בפני עצמו. אתה נכנע ואומר שהכל זה גוט. מילא זה הכבוד שאתה נותן לקודש ברוך הוא, שאתה לא לוקח את זה לעצמך. יחווה את השם לא אלו, זה הכבוד שיש לקודש ברוך הוא. המלוכים לא יכולים לתת את זה. איזה מתארץ זה שאלה? המלוכים לא יכולים. במקום כבוד אימו אולי, אוי לא, נעלם. אבל שעור סוף שעלם, איי איי. וזה אין שטות עם תענוג. וכן לזון ברוך הכבוד השם עם כהן אבי, ואיס אחר שביסוס. נינס ואיס מפרד את דרטין, באמת שעור, דרטיף, טיף, טיף, דרטו בחינגי תרוך. באמת שעור של אבי, מלאק תאין אמן, שאיפה כביש ברוך ושם אותך. שמה אתה שם אותך את הוויץ, הוויץ שכה, עבור לטעמי פוס חווי, אם הקודש ברוך שם אותך בכזה מקום, פוס חווי עושה לפתוח איתך קשר ישיר, ערוץ מיוחד שתהיה איתו בקשר דווקא מקומות שזה לא נעים. היה רוצה לעשות חתונה, ככה, הזמין אולם, הזמין אולם, וזה, הולכים וזה, ולהיות בלוג זה מי שלא בא, הזמין בפעמי, כזה שיש לו תעמיד. מי שלא הגיע וכן הגיע, הכל הכל. לא יכול לבוא בזה אף אחד, הוא לא יכול לעשות חשבונות, אני לא הייתי אצלי, אני לא אצלה. אללה חשבון, אז כאן אפשר, או שום דבר. שתי תנציתת בכלל ציתו מיני מביפת. אז מילא זה בעצם כבר ידוי, אז אם אני חי שזה בואי נשלו אלום, זה אני לא חזר, שימו חדש גבי עם גנץ משפח הזוויס. והם הצבעי פנים, זה שלט לגן צבל, אז אני לא חזר, תורי גסים כזאת משגרים. הוא שמר, כל אוילם כולו גשת צער מאוד. כל הדבר הזה זה כמו שכמו גשת צער. או שאתה נכנס בזה לשמחה, או שאתה נכנס לעצות. העיקר לא לפחד. היצור סך הכל, אני מנסה להכניס לך פחדים. כדי שמריס לך פחדים, אני מכניס לך לבלבול, ואתה שכח לך חשבון, ואז משם הוא שולט. אז מילא, אני אומר, יש אדם מחתן, שיקח בחשבון שתי דברים. א', כמה שהזמנת אנשים, יבוא שליש מזה, זה גם תהיה מבסוט. מה שהזמנת אצל הקייטרינג, אם ייתן לך חצי, מה שהוא הבטיח, גם תהיה מרוצה. דהי כזו, איך מדף שלוף, ואיפה טילים בגלל זה יהיה נמתו, ואיפה שלוף יהיה נמתו. למה? כי הפעם היו עושים שמחה, באים לשמח ולשמחה. היום כל מי שבא כבר הצליח את עצמו מחכה שאתה תשמח אותו, זה מבסוט. שבא וזה, זה צריך הרבה כוחות לשמח את האנשים, והכוחות מדהים אותם. ואז החתונה היא בשלימות. לזכור, מה שהזמנת, אם יגיע שליש האנשים או חצי מה שהזמנת זה טוב, ויקרה אחת מדהים אותם. ומשם העיפות, זה אף אחד לא יאמין את זה. והמחיד שלנו עושה משהו עוד יותר טוב, נותן את הכסף. שעות השלומים ושנורס, הכל נתן למישהו אחר, תשמע, יהודים מלונדון כולם, אתה יודע, כולם כבר תופעים כיס עמוק בשבילך. אז מי שבא, תן לשם על זה, תשלח את המנצרים, תשלח את המרגן ואת הפטוזיקה, כולם, ומחית נהיה דהיינה, חשית מנוחיקים על זה, ויהיה שנורת. יהיה דהיינה, חמש כאן שייקל, תמיד יקחו את זה ממי שאתה תגיד שלך את כולם יקחו את זה. ואין לך שום בעיה שיקחו לשם. ולסנוח הרי גיוס, ולסנוח. אני כשמייך, אני עדיין עושה את מסיקים, אנחנו נשמייך נצאים, אז אני צפי לשמוע אחד מהלך. כך מזה אנחנו נשמייך נצאים, אני צפי, ויש לי מי שבא לחתונה שלי, קבוע לסמכות, הוא תופס לי פייה, ואני תלונצי שוק, ובגלו שוק, וסתם. ואו, שום עולה אחר, נפג מהלך, אני מסתראי, כן. יהודי שבא לחתונה, אז תשוח את המחזה, זה שטרק מדהם, והוא שוח את המדהם, ואתה לא תזכור שהייתי. שוח לי, אז תזכור שהייתי. כל אחד מחכה שיזכרו שהוא היה. וזה עם ראיתה, או, ומלך, הקים אחוז והישר, ולאבוני, עולה בויסמן. אנחנו נזכר בחזרה שיש רבוי משלוי לא. עוז יחל לי כל הנשום שבגוף, ומילא אז גוף זה נקרא שנצים בגלות, וגם הגוף עצמו יגיע לשלימוס, שזה שלימוס הנפש, שעצרו בחזרה. וזה יחל להגוף
מהנפש, ואז הגוף יהיה נפש, לא יהיה בכלל נושא של גוף. על סזיין המולוס דרס השם לא יהיה משהו אחר, רק ארבעים שלום יהיה. המלכס הקדישה תסגל על כל אוילום קילוי. תסבוך יתגלה על כל אוילום קילוי. הפירוש גם המולוס דרס השם, כמיים ליום החסים. מגולני שיינס ברחמל הגדולים. כי זה בעצם היה בסמיגל, בסמיגל שלו היה עוד איזה בין. בסמיגל שהיה, קדוש ברוך הוא יתגלה, עכשיו מחכים שבסמיגדש מעלה זה ברור כנצה בסמיגדש של מטרו, וכל זמן שאין בסמיגדש של מטרו, אין לו איפה לרדת. זאת אומרת, ברגע שאדם בונה את הבסמיגדש של מטרו, מי זה הבסמיגדש של מטרו? זה אתה. כמו שהמנדרים עמד לבטפס, כמיר במיר שדו משיח. אנחנו די צנדרוס משיח, אז מגולי נשאר מבזי היא מטרת הקדישה, מחכה לנו זה אלפי שונים. ברוך הוא מחכה לרגע הזה שתחיה את השכנות שלך. זה די זה רגיל הגרבות של הקדוש ברוך הוא ומאלה. תוכל להתחבר גם בזמנים של שפלות וגם כל יהודים ויהודים. הובה נקבה על ידי אקשנוסייניות. הוא מתחבר על זה. צריכים אקשנות. כמו שאתה מתעקש להשיג את הכבוד שלך. אתה מתעקש להשיג את הכסף שלך, אתה מתעקש להשיג את מה שאתה רוצה להשיג, אתה רק שנות, מה אנחנו נותן את זה לך? אתה מכיר את הריבוני שואל, נזכה שזה יהיה בשני היום בדרני, ומהי רבי המייני, וכנש ברוך יעזור, לכבוד רב ידיד אסלמון, כתבתי שם השבוע משהו, שבוע שמע, ומזכר, שכבר הבן את שמשיר יכול להגיע בדור שלי, אבל כנראה שלא זכה, אבל בדור שלכם נזכה. מה נמיך לשמיש מי כמו יוצא ושואב? מאמין שמי יוצא ושואב.